там крепко. Я думаю, там всю шхуну в хлам все. Там что-то упало? Да, снаряд туда. תראו זה מטורף. למה לא פה? למה לא? אמא הייתי עכשיו בארץ, אמא הייתי... יואו. בין קצת לפני מטה, בין שעתיים למטה. יש לנו פה שתי רכבים שנפגעו, כוחות של קריית גת כיבוי נותנים מענה לכיבוי הרכבים. יש לנו פה פגיעה בבית כנסת, פגיעה בבתי קרקע. כוחות של קב"א קריית גת נותנים מענה לכיבוי עכשיו של שתי רכבים בוערים, ככל הנראה כתוצאה מרסס. יש לנו פה פגיעה במבנה כמו שאתם רואים. وقال نعدوه.